הבשורה נחתה עליהן כרם ביום בהיר. התקשרו אליהם מהבית ספר, שעצר בבוקר, באחד הימים, לעזוב את הכל ממש. מה שנקרא שהכירים מפור בידיים ולהגיע בדחיפות לבית ספר, מלחיץ מאוד. ושען הם קיבלו את אחת ההודעות הקשות שהם יכולה לקבל. יש בחור שינשין שנהגה נגיעות בלתי נאותות בחלק מהבנות. יצאתי לרחוב ולא יודעת מה לעשות. באמת ש... לאחר השיחה הבהולה הזאת מבית הספר, נפתחה חקירת משטרה, ובשבוע שעבר הוגש כתב אישום נגד יואב בושמיץ, בן 19, תושב פרדס חנה, ללא עבר פלילי, בין למה שאפשר לכנות משפחה טובה. הוא נאשם בשורה של עבירות מין חמורות, בתלמידות צעירות, בכיתה א'. הוא נוגע לי למטה. אחר כך היא גם תהירה לי את זה בצורה דרסית בדיוק. ואז כשאת התחילה להתחבר לתמונה, של כל מיני דברים שהיא עשתה, כמו זה שהייתה משחקת עם בובה ומעבירה לה את היד למטה בין הרגליים, ואז אומרת לבובה, די תוציא את היד שלך לשם. אני התחילה לעקוב אחריי בבית. אמא, אם אתה חושב שירותים, תגידי לי, אם אתה צריכה של סיגרת, תגידי לי, תגידי לי שאת חוזרת, היא אומרת שיעזוד אותה או ילך. בד בבד עם פתיחת החקירה מתגלים מקרים נוספים ותלמידות נוספות שנפגעו. הילדה פונה אלה תוך כדי שאני מלבישה אותה, ואומרת לי, אמא, אני רוצה לספח משהו, ואני כזה שתכנסי עליי, מצאתי החוצה והתחלתי לחייג למורה, ואני בטוחה שאני הולכת לחשוף בפניה איזה משהו פעם ראשונה שילדה מעלה, ופתאום המורה מתחילה לספר לי שהוא כבר עצור, ושהם כבר יודעים מזה, ומבקשת ממני סליחה. המעשים בוצעו בתוך הכיתה לעתים בזמן השיעור, במקרים אחרים, בשירותי בית הספר. וכאן לא נגמרים סימני השאלה סביב התנהלות בית הספר בפרשה. עד הרגע זה, כל הבית ספר יודע את זה רק משמועות. היה מכתב שמנהלת הוציאה לוואטסאפ רק של הכיתה שלנו. לאחרונה הסתובב עוזר הוראה, והוא נגע בילדים נגיעות לא מותאמות, ושהם ידברו איתנו על זה בהמשך. נגיעות לא מותאמות? ביד קטין זה נגיע לא מותאמת? מה עשה סדום? זה מגיע לא מותאמת? מה עשה מגונה בנסיבות אינוס? זה מגיע לא מותאמת, הוא ניטף את השיער, והוא חיבק אותה. המנהלת התחייבה בפנינו שהנער לא היה לבד עם התלמידים באף מצב, וגילינו שזה לא נכון. יותר מכל, מטרידה אותם התחושה שלא נעשה הכל כדי לגלות את כל התלמידות שנפגעו. הורי התלמידות הנפגעות נותרו המומים, בלי הכוונה מקצועית, בלי אוזן קשבת. כאילו הכי כואב שזה קרה בבית ספר, ואתה יודע מה, טעויות קורות, וזה אנושי. אבל לא מרגישה שמישהו לוקח אחריות ומלווה אותנו. זה צילק אותם לכל החיים. בבית חייבים להיות חזקים, לא להראות לשבוכים, לא להראות לשנשברים. משפטו של יואב בושמיץ ייפתח מחר בבית המשפט המחוזי בחיפה. ממשרד החינוך נמסר בתגובה. מנהלת בית הספר פעלה וטיפלה באירוע ברגישות רבה וחפוף לנהלים ולהנחיות גורמי הפיקוח והמקצוע של השירות הפסיכולוגי-ייעוצי במשרד. בבית הספר ננקטו שורה של פעולות למתן מענים לתלמידות הנפגעות, לתלמידי הכיתה ולכלל תלמידי בית הספר. בתוך כך נערכו מפגשים של תלמידים והורים יחד עם הצוות המקצועי והשירות הפסיכולוגי, הוצא סיוע פרטני לתלמידות הנפגעות ולהורים שהיו מעוניינים בכך על ידי גורמי מקצוע, וגובשה תוכנית מערכתית שכוללת ליווי ותמיכה מתמשכת.